יש במרכז היקום? זו שאלה בסיסית שאנשים תהו בה במשך מאות שנים. אבל המסע לתשובה היה מוזר. אם רציתם לדעת את התשובה לשאלה הזו במאה השלישית לפני הספירה ביוון, הייתם מביטים משמי הלילה ובוטחים במה שראיתם. זה מה שאריסטו, הבחור לשאול בזמנו עשה. הוא חשב שמאחר ואנחנו על כדור הארץ מביטים למעלה, זה חייב להיות המרכז, נכון? בשבילו הספירה של העולם הייתה עשויה מארבעה יסודות, אדמה, מים, אוויר ואש. היסודות האלה עברו בסט מקונן של ספירות קריסטליות מוצקות. לכל אחד מהכוכבים הטועים, הפלנטות, הייתה ספירה קריסטל משלו. שאר היקום וכל הכוכבים שבו היו הספירה הקריסטלית האחרונה. אם צפיתם בשמי הלילה משתנים לאורך הזמן, הייתם יכולים לראות שהרעיון הזה עובד מעולה בלהסביר את התנועה שראיתם. במשך מאות שנים זה היה מרכזי לאיך אירופה והעולם האסלאמי ראו את היקום. אבל ב-1543 בחור בשם קופרניקוס הציע מודל אחר. הוא האמין שהשמש הייתה במרכז היקום. הרעיון החדש והקיצוני הזה היה קשה לקבלה להרבה אנשים. אחרי הכל הרעיון של אריסטו היה הגיוני מה שיכולנו לראות, והוא היה די מחמיא לאנשים. אבל סדרה של גילויים חדשים הקשתה על ההתעלמות מהמודל של מרכזיות השמש. ראשית, יוהנס קפלר הראה שהמסלולים הם לא מעגלים מושלמים של ספרות. אז, הטלסקופ של גלילאו תפס את ירחיו של צדק סובבים סביבו ומתעלמים לגמרי מכדור הארץ. ואז ניוטון הציע את התיאוריה של כבידה אוניברסלית והדגים שכל העצמים מושכים אחד את השני. בסופו של דבר, היינו חייבים לוותר על הרעיון שאנחנו במרכז היקום. מעט אחרי קופרניקוס, בסביבות 1580, נזיר איטלקי ג'רדנו ברונו הציע שהכוכבים היו שמשות שכנראה היו להן פלנטות משלהן, ושהיקום הוא אינסופי. הרעיון הזה לא התקבל בברכה. ברונו נשרף על המוקד על ההצעה הרדיקלית שלו. מאות לאחר מכן, הפילוסוף רנה דקארט הציע שהיקום הוא סדרה של מערבולות, שנקראת וורטיסז, ושכל כוכב הוא מרכז של מערבולת. במשך הזמן, הבנו שיש הרבה יותר כוכבים משאריסטו חלם. כשאסטרונומים כמו ויליאם הרשל קיבלו טלסקופים יותר ויותר מתקדמים, נעשה ברור שהשמש שלנו למעשה היא אחת מהרבה כוכבים בשביל החלב. והמריחות האלה שאנחנו רואים בשמי הלילה, הן גלקסיות אחרות, גדולות בדיוק כמו שביל החלב ביתנו. אולי אנחנו רחוקים יותר ממרכז היקום משאי פעם חשבנו. בשנות ה-20 של המאה הקודמת, אסטרונומים שחקרו את הערפיליות רצו להבין איך הן נעות. בהתבסס על אפקט דופלר, הם ציפו לראות הסתה לכחול לעצמים שמתקרבים אלינו, והסתה לאדום לעצמים מתרחקים. אבל כל מה שראו היה הסתה לאדום. הכל התרחק מאיתנו, מהר. תצפיות אלה הן אחת מהראיות למה שאנחנו קוראים לו עכשיו תיאוריית המפץ הגדול. לפי התיאוריה הזו, כל החומר ביקום היה פעם סינגולרי, חלקיק דחוס בצורה אינסופית. במובן מסוים, פיסת היקום שלנו הייתה פעם במרכז. אבל התיאוריה הזו מחסלת את כל המושג של המרכז מאחר ולא יכול להיות מרכז ליקום אינסופי. המפץ הגדול לא היה רק פיצוץ בחלל, זה היה פיצוץ של החלל. מה שכל תגלית חדשה מוכיחה זה שכל התצפיות שלנו מוגבלות, אבל היכולת שלנו לשער ולחלום מה יש שם בחוץ, לא. מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים היום יכול להשתנות מחר, כמו הרבה מההוגים שפגשנו עכשיו. לפעמים הניחושים הכי פרועים שלנו מובילים לתשובות נפלאות וענבות, ומניעות אותנו קדימה לעבר שאלות אפילו יותר מורכבות. להיסטוריה מרתקת הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.